הנה, אז הנה, רגע, נדב. אז הנה, אנחנו, איתן ונדב, רצינו, בנינו מסלול ואנחנו רצינו לפרסם אותו. טוב, ככה נראה המסלול. יפה, נכון. עכשיו בוא נעבור אל התפריט. מה זה תפריט? תצלם את זה מהצד. לא, תצלם את זה ככה מהצד. ותעבור הצידה, וגם תצלם את זה מרחוק מהצד. הנה קצת רחוק. רגע, בוא נראה. לא, אל תקרב. ככה זה לא יראה את כל זה. תחזיק את זה ככה בבקשה, נדב, תחזיק את זה ככה. זה המסלול. בסדר, אז בוא נפיל, בסדר? בסדר. 3, 4 לא הצליח. יש! בוא נראה! אבל לא ראו אותו. החזקתי את זה ככה, אבל לא ראו אותו. אז במובייל, בוא נראה עכשיו.